זהו נתי, כיום הוא מדריך בזכרון מנחם, ולפני שנתיים הוא היה חולה במחלת הסרטן. יצאת מזה ברוך השם. כן, היום ברוך השם יצאנו מזה. וזה יותר קל לך להיות מדריך שבעצם עבר את מה שהילדים האלה עברו? יש את החלק שזה יותר קשה, ויש את החלק שזה יותר, שיש לי יותר ניסיון. זאת אומרת, ברור שמדריך שעבר את, את אותו תהליך, קשה לו לפעמים קשה, או לפעמים אפילו לפעמים קצת במידה מסוימת יותר כואב או מלחיץ, לראות אנשים שחולים, ילדים שחולים. אבל א' כל יש את הניסיון, וזה נותן. זאת אומרת, היום כשאני בא לחניך שלי, ואני מראה לו, אני חי, אני קיים, אני בריא, ויצאתי באמת בלי נזקים, כמה שיותר. ואני עומד מולו כדוגמה חיה לאותו, לאותו תהליך של הבראה והחלמה, אז אני מרגיש פלוס על מדריכים אחרים, שיש לי איזושהי נקודת מבט שונה, יותר ניסיון ובעצם תועלת גם כן. לכן אני מגייס את כל הכוחות כדי לעמוד בזה עוד פעם. כל מחנה וכל מחנה אני משתדל להתנדב. ולכן שורה תחתונה זה קשה, אבל עושים את זה כצריך. המחשבה שתמיד הובילה אותי זה האופטימיות. וזה מאוד חשוב, לדעת שאפילו אם נמצאים במצבים ממש קשים, תמיד לדעת ליהנות מהם ולקחת את הדברים הכי טובים מכל מצב שבו אדם נמצא. הנשמה שבתוכי זועקת לוחשת כל תפילה, אלוקיי עשה עמי החסד, אליך אלוקים. המילה סרטן היא מילה מאוד, יש לה משמעות מאוד חזקה. חברים שלי היום מאוד מאוד עוזרים לי, מאוד. באים לבקר אותי, מתקשרים, מדברים איתי. זה דבר שמאוד מאוד עוזר ומאוד מאוד עוזר לדבר המחלה. המחנה גורם לי הרגשה טובה ולשכוח את המחלה וטיפולים, ואני מאוד נהנה לראות ש... יש כאן הרבה ילדים חולים, ושאנחנו כולם ביחד משחקים ולא מדברים רק על המחלה ועל הבית חולים וזה. מה שם כולה? בסדר? אה, זה חול מנחם, תאמין לי, אחלה אנשים, עושים לנו חיים, כיף. כן, מתגעגע אליך. טוב, נדבר איתך כבר, מחר אנחנו חוזרים הביתה. אלן, גוי בטעות לדעתי, כי הנשמה שלו נשמה יהודית, עמד מתחת עץ בגשם השוטף ומרר בבכי כמו ילד קטן. 3/4 שעה בגשם שוטף, עמד מתחת העץ ועשה שלום. ילד בן 10, שסובל מסרטן במוח, קיבל איזשהו זיהום בחלק התחתון של הבטן, ולמרות טיפול אנטיביוטי הזיהום התקדם, לכן רסנו אתמול בלילה לבית חולים. היה באדמה כללית, איך שהוא התעורר, הדבר הראשון שהוא אמר לי, לא להודיע לאמא. הוא לא רוצה שיודיעו לאמא שלו, כי הוא לא רוצה להדאיג אותה, הוא רוצה לחזור לארץ בלי להגיד לה מראש. הנשמה שבתוכי זועקת לוחשת כל תפילה, אלוקיי עשה עמי החסד. אדם אחר, אדם אחר.
איציק, איציק, ביי. אוי. רוצה לראות משהו מגניב? כל נראה אחרת, כי הכל לטובה. עכשיו נשאר הדברים הקטנים, כמו דרכונים של ילדים שמשום מה לא באו לקחת. אנחנו מאמינים ומאמין, ואין לנו על מי להישאר, אלא אלא על אבינו, אבינו שבשמיים. והתפילה לנשמה עוזרת לקבל הכל באהבה.